הנה מקליט, הכל בסדר. אוקיי. טוב, אז אתם רואים על השקף, אני מקווה, גרף. אני מניח שהמונח גרף לא זר לרובכם, אבל אני אגיד שגרף מורכב מקודקודים. למשל בדוגמה הזאת יש חמישה קודקודים שמסומנים בעיגולים קטנים, וחלק מהזוגות של קודקודים מחוברים על ידי צלעות. למשל שני אלה מחוברים על ידי צלע, שאתם רואים את זה בקו כאן, וזוגות אחרים לא מחוברים. למשל הקודקוד הזה לא מחובר לקודקוד הזה. אז בגרף הספציפי הזה אתם רואים את הקודקודים ואת הצלעות, וזה תהליך דינמי, לכן הגרף הזה מצויר כאן שוב ושוב, מצבו בזמן אפס, בזמן אחד, בזמן שתיים, בזמן שלוש וכן הלאה. בזמן אפס נתונה צביעה כלשהי שרירותית של הקודקודים של הגרף, כל אחד מהם צבוע או באדום או בירוק. עכשיו כאשר אני עובר מזמן אפס לזמן אחד, כל קודקוד מסתכל על שכניו. שכניו זה הקודקודים שמחוברים אליו בצלע, ומחליט לאמץ את הצבע של רוב שכניו. אז הקודקוד הזה יש לו רק שכן אחד שהוא אדום, ולכן בזמן T שווה 1 הוא הופך להיות אדום. הקודקוד הזה יש לו שלושה שכנים ששניים מהם ירוקים ואחד אדום, אז הרוב הוא ירוק, הוא הופך להיות ירוק. הקודקוד הזה יש לו שני שכנים, שניהם אדומים, הוא הופך להיות אדום. הקודקוד הזה גם לו יש שני שכנים, שניהם אדומים, והוא הופך להיות, הוא נשאר במקרה זה להיות אדום. הקודקוד הזה יש לו שני שכנים, אחד מהם ירוק ואחד מהם אדום. אז פה יש תיקו, זה מצב שיכול לקרות כאשר מספר השכנים, הערכיות של הקודקוד הוא זוגי, והכלל הוא שבמקרה כזה, כאשר יש תיקו בין השכנים, אז הקודקוד שומר על הצבע שלו עצמו, לכן הוא נשאר אדום. אז ככה הגענו לצביעה בזמן T שווה ל-1, ואנחנו מפעילים את זה עוד פעם. בזמן T שווה ל-2, הקודקוד הזה, שעכשיו השכן היחיד שלו הוא ירוק, הופך להיות ירוק. הקודקוד הזה שכל שלושת שכניו אדומים הופך להיות אדום, ואתם יכולים לראות שגם שאר הקודקודים בהתאם הכלל הזה נשארים אדומים בזמן T שווה ל-2. ואנחנו מפעילים עוד פעם את הפעולה הזאת, פעולת הרוב. עכשיו הקודקוד הזה שהשכן היחיד שלו הוא אדום הופך להיות אדום, ושוב אתם יכולים לבדוק שכל שאר הקודקודים שהיו אדומים נשארים אדומים, ובזמן T שווה ל-3 הגענו למצב שכל הקודקודים הם אדומים. מכאן והלאה, אם אנחנו מפעילים שוב ושוב את אותה פעולה של הרוב, ברור שלא יקרה יותר שום דבר חדש, הקודקודים יישארו אדומים לנצח נצחים. אז זו הדגמה של דינמיקת הרוב, שבה אנחנו התחלנו מצביעה שבחרנו אותה באופן שרירותי, וראינו שבדוגמה הזאת
אחרי שלוש איטרציות של פעולת הרוב, כל הקודקודים הפכו להיות אדומים. המשחק הנחמד הזה הוא לא רק משחק, אלא זה מודל שהוא או דומים לו משמשים במגוון יישומים. אני אתן כמה דוגמאות. יש במדעי החיים יש מודלים של התנהגות של נוירונים. הפולסים שהם מקבלים מנוירונים שכנים להם. ובאופן יותר כללי יש מושג של רשתות עצביות, Neural Networks, שבימינו הוא גם מאוד מאוד נפוץ בתורת הלמידה, שבהם המצב של נוירון בזמן מסוים נקבע בהתאם כפונקציה של מצב השכנים שלו את הזמן הקודמת. הפונקציה הזאת לא חייבת להיות פונקציית הרוב כמו בדוגמה הזאת, ואכן הרבה מאוד מהדברים שאני אגיד בהמשך הם ניתנים להכללה מפונקציית הרוב לפונקציות אחרות, אבל התמונה הכללית של התעדכנות של מצבו של כל קודקוד לפי המצב של שכניו היא משותפת למודלים כאלה. בתקופת הקורונה שעברנו לא מזמן, אנחנו כולנו נעשינו מודעים למודלים מתמטיים של התפשטות של מגפות, וגם שם יש לנו תופעה דומה, כאשר השאלה אם פרט מסוים הוא נשא של הנגיף, היא תלויה במספר הנשאים שיש בסביבתו של אותו פרט. שוב, הכלל לא חייב להיות הכלל של רוב, אבל שוב, גם זו דוגמה של מודל מהסוג הזה. המודלים האלה נפוצים גם במדעי החברה. אנחנו יכולים לחשוב עליהם בתור מודל של איך אנשים בוחרים עמדה, אז כל אדם הוא מחובר נגיד ברשת החברתית לחלק מבין שאר בני האדם, והוא ניזון מהעמדות שנוקטים אותם אנשים שהוא מחובר אליהם, ובהתאם לכך הוא אין את העמדה שלו. אתם יכולים לחשוב על זה גם כעל מודל של שיווק של מוצרים, כן, נניח שיש לנו שני מוצרים מתחרים, וכל אדם צריך לבחור עם את המוצר האחד או את המוצר השני, זה יכול להיות נניח אייפון או אנדרואיד או כל דוגמה אחרת שאתם רוצים, ואדם היה רוצה לבחור במוצר שרוב שכניו בחרו, והתהליך הזה יכול להתעדכן שוב ושוב,
ושוב אנחנו רואים מין תהליך כזה. אז המודל הזה או מודלים דומים לו הם בשימוש מאוד נרחב, ואנחנו רוצים להגיד, לראות מה אפשר להגיד באופן כללי על המודל הזה. אז נעבור לכמה הגדרות. אם אני אצליח להזיז את זה, אוקיי. אז אנחנו מדברים על גרף G. הסימון לגרף הוא על ידי עבור המילה vertices, שזה קבוצת הקודקודים של הגרף, ועבור המילה edges, שזה קבוצת הצלעות של הגרף. ואנחנו מדברים על צביעה X של הקודקודים של הגרף, זאת מבחינה מתמטית, זאת פונקציה שתחום ההגדרה שלה הוא הקבוצה V של הקודקודים, והטווח שלה הוא קבוצה בת שני איברים, שאנחנו בחרנו לקרוא להם אדום וירוק. אז כל פונקציה כזאת מקבוצת הקודקודים לקבוצה אדום ירוק היא צביעה של הגרף. ופעולת הרוב היא פעולה שמעבירה אותנו מצביעה אחת לצביעה אחרת. והיא מוגדרת כך, כל קודקוד בעקבות הפעולה מאמץ לעצמו את צבע הרוב בין הצבעים של שכניו לפני ביצוע הפעולה. יכול להיות, כמו שאמרתי קודם, שיהיה תיקו ואז לא יהיה רוב. במקרה הזה הוא שומר על הצבע שלו שהיה בזמן T פחות אחד. אז אם אנחנו מפעילים על הצביעה ההתחלתית X את הפעולה הזאת, אנחנו מקבלים צביעה חדשה. עכשיו אנחנו נקרא לצביעה ההתחלתית X0 עם האינדקס העליון 0, ואז בזמן אחד נקבל צביעה שנסמן אותה X1, בזמן שתיים, אחרי שתי הפעלות של הפעולה הזאת, נקבל צביעה שאנחנו קוראים לה X2, בזמן שלוש X3 וכן הלאה. שימו לב שכל XT כזה הוא פונקציה, פונקציה מהקודקודים לצבעים אדום וירוק. עכשיו נראה עוד דוגמאות. בדוגמה מספר אחד, אנחנו רואים גרף מאוד מאוד פשוט, גרף שיש לו שני קודקודים וצלע ביניהם. הקודקוד השמאלי צבוע במצב ההתחלתי באדום, והקודקוד הימני בירוק. מה יקרה כשאנחנו נפעיל את התהליך שתיארתי קודם על הגרף הזה? אז בזמן T שווה לאחד, הקודקוד השמאלי, שהשכן היחיד שלו היה ירוק, הופך להיות ירוק, והקודקוד הימני, שהשכן היחיד שלו היה אדום, הופך להיות אדום.
ומה יקרה כשנחזור ונפעיל את זה? אז בפעם הבאה הקודקוד השמאלי יהפוך להיות אדום, והקודקוד הימני יהפוך להיות ירוק, כלומר אנחנו נחזור בזמן T שווה 2 למצב שהיה בזמן T שווה ל-0, וחוזר חלילה. אז בניגוד לדוגמה שנתתי קודם, שאחרי מספר מסוים של הפעלות של הפעולה הזאת של הרוב, הגענו למצב יציב, שבו כל הקודקודים הם אדומים ויותר אין שינויים, בדוגמה הזאת אנחנו לעולם לא נגיע למצב יציב. כל קודקוד יהבהב בין אדום לירוק או בין ירוק לאדום לעולמי עד. עכשיו נסתכל על דוגמה נוספת. הגרף שמצויר כאן, שמתאר בית, יש בו 5 קודקודים ואת הצלעות שאתם רואים. הצביעה ההתחלתית היא כמו שאתם רואים כאן. הקודקוד העליון יש לו שכן ירוק ושכן אדום, אז יש פה תיקו ולכן הוא שומר על צבעו האדום. הקודקוד הירוק הזה, 3 שכניו הם אדומים ולכן הופך להיות אדום. הקודקוד האדום הזה, רוב שכניו, 2 מבין 3 הם ירוקים ולכן הופך להיות ירוק. הקודקוד האדום הזה, 2 שכניו ירוקים ולכן הופך להיות ירוק. הקודקוד הירוק הזה, 2 שכניו אדומים ולכן הופך להיות אדום. והגענו בזמן T שווה ל-1 לצביעה הזאת. כאשר נפעיל עוד פעם את הצביעה, את הפעולה הזאת, הקודקוד העליון שוב נמצא במצב של תיקו, ולכן שומר על צבעו האדום, והקודקודים האחרים הם בדיוק במצב הפוך למה שהם היו קודם. הקודקוד הזה עכשיו רוב שכניו הם ירוקים, הקודקוד הזה רוב שכניו הם אדומים, וכן הלאה. בקיצור, כשמפעילים עוד פעם את פעולת הרוב על המצב בזמן T שווה ל-1, מגיעים בזמן T שווה ל-2 לאותו מצב שהיה לנו בזמן T שווה ל-0. רון, אפשר להפריע עם שאלה? כן. אז אנחנו ראינו בינתיים באמת כל הדוגמאות שיש מחזוריות כזו החל מזמן מסוים, אז יש דוגמאות על גרפים סופיים, כלומר מספר הצביעות הוא גם כן סופי, שאין מחזוריות כמו מין צביעה אירציונלית כזאת? אוקיי, זאת שאלה טובה מאוד שאני בהחלט מתכוון לדבר עליה מיד. אבל בואו נסכם קודם כל את מה שראינו בדוגמה 2. בדוגמה 2 ברור שמכיוון שמהגרף הזה עם הצביעה הזאת אנחנו חוזרים לראשון, אז מכאן והלאה זה יהיה מחזורי לסירוגין הצביעה הזאת והצביעה הזאת. אבל תשימו לב שבניגוד לדוגמה הקודמת, זה לא שכל הקודקודים מהבהבים, הקודקוד העליון הוא נשאר אדום כל הזמן, שאר הקודקודים מהבהבים מירוק לאדום או מאדום לירוק. באופן גלובלי, יש לנו כאן גם כן מחזוריות של 2, כלומר, של כל הצביעה של כל הגרף שווה לתמונה בזמן T ועוד 2.
ועכשיו לשאלה של הילה, האם חייבת להיות מחזוריות? אז אני טוען שחייבת להיות מחזוריות, מפני שכאשר אנחנו מסתכלים על גרף סופי, אז מספר הצביעות האפשריות של הגרף הוא גם כן מספר סופי. כן, אם יש לנו n קודקודים, אז יש לנו 2 בחזקת n צביעות אפשריות של הגרף. אז אם אני מסתכל על הצביעה בזמן t שווה ל-0, 1, 2, 3 וכן הלאה, לאורך ציר הזמן האינסופי, מכיוון שיש רק מספר סופי של צביעות אפשריות, אז חייבת להיות חזרה על אותה צביעה, חייבת להיות לפחות צביעה אחת שמופיעה לפחות פעמיים. כן, אפילו אפשר להגיד יותר מזה, אבל לצורך הארגומנט מספיק לי שמופיעה לפחות פעמיים. עכשיו נגיד לצורך ההמחשה שבזמן t שווה ל-10 ובזמן t שווה ל-30 יש לי אותה צביעה. אז מזה גם נובע, מכיוון שהצביעה בזמן נתון תלויה רק במה שהיה בזמן t פחות 1, אז אם בזמן 10 ובזמן 30 יש לי אותה צביעה, אז גם בזמן 1 תהיה לי אותה צביעה כמו בזמן 31, וגם בזמן 12 תהיה לי אותה צביעה כמו בזמן 32. במילים אחרות, מנקודת הזמן 10 והלאה, הצביעה בזמן t ועוד 20 זהה לצביעה בזמן t, כלומר יש לי מחזוריות של 20. אבל נגיד בדוגמה שהייתה בעמוד הראשון, אז כאילו זה מראה בסוף ש כל העיגולים אדומים בסוף, אז כאילו המחזורי... אז במקרה הזה המחזוריות היא אחת. הזמן, אחרי T מסוים, הצביעה בזמן T ועוד אחד, שווה לצביעה בזמן T. אוקיי, הבנתי. אז אנחנו, גם בדוגמה הראשונה ראינו מחזוריות, במקרה ההוא המחזוריות היא המחזוריות הכי פשוטה שיכולה להיות, מחזור אחד, שזה גם במילים אחרות אומר שאנחנו מגיעים לצביעה קבועה, מה שנקרא לפעמים במתמטיקה לנקודת שבט, נקודה שממנה לא זזים, צביעה שממנה לא זזים. אוקיי. הדוגמאות ש... על השקף הנוכחי הן דוגמאות שבהן יש מחזוריות של 2, כלומר הצביעה בזמן t ועוד 2 שווה לצביעה בזמן t. בחלק מהקודקודים אפילו הצבע הוא קבוע, אבל זה לא סותר את העובדה שיש מחזוריות באורך 2. גם כאשר הצביעה היא קבועה, זה עדיין נכון שהצביעה בזמן T ועוד 2 שווה לצביעה בזמן T. אוקיי, הבנתי, תודה. עכשיו, הארגומנט שנתתי כרגע הוא ארגומנט מאוד פשוט, שמראה שחייבת בגרף סופי להיות מחזוריות. כלומר שאולי בהתחלה הגרף מתנהל בצורה ספורדית כלשהי, אבל מגיע נקודת זמן T כלשהי שממנה והלאה ההתנהגות היא מחזורית. כמו שניקח דימוי מעולם אחר, כמו שבפיתוח חסרוני של מספר רציונלי יכולה להיות התנהגות שרירותית עד מקום מסוים, אבל ממקום מסוים הפיתוח הוא מחזורי. אז השתכנענו, אני מקווה,
בכל גרף סופי ההתנהגות מנקודת זמן מסוימת והלאה חייבת להיות מחזורית. אבל הדוגמאות שראינו הדגימו מחזוריות של אחד או של שתיים. האם יכול להיות שיש מחזוריות של שלוש למשל? כלומר, האם אני יכול לצייר גרף עם צביעה התחלתית שתוביל למחזוריות של שלוש? נניח שבתוך המחזור קודקוד מסוים יהיה אדום אדום ירוק, אדום אדום ירוק, אדום אדום ירוק וכן הלאה. ככל שהדברים נראים במבט שטחי על מה שקורה, אין שום סיבה שלא יהיה דבר כזה. אבל התברר שקיים המשפט הבא, המפתיע אני חייב לומר, שהוא משפט מחזור שתיים, והוא אומר את הדבר הבא, כל גרף סופי לכל צביעה התחלתית בשני צבעים, קיימת נקודת זמן שממנה והלאה, נקודת זמן T0, שממנה והלאה הצביעה בזמן T ועוד 2 זהה לצביעה בזמן T. אז בפרט, לא רק שההתנהגות היא מחזורית, אבל גם לא יכול להיות מחזור באורך 3 או באורך 17 או באורך כלשהו, שהוא איננו 2, כאשר כמו שהסברתי קודם, גם מחזוריות של 1 היא לא סותרת מחזוריות של 2. יש לי שאלה נוספת, יש חסמים עליונים על T0 שהם טובים יותר מ-2 בהם? אז שוב, זו שאלה טובה שבהחלט עסקו בה. הסופיות של הגרף ומהסופיות של מספר הצביעות של גרף נתון, אפשר להשתכנע די בקלות שקיימת איזושהי פונקציה של מספר הקודקודים, פונקציה של n, מספר הקודקודים, כך שלכל גרף על n קודקודים ולכל צביעה התחלתית של הגרף הזה, שתיים מושגת אחרי לכל היותר הפונקציה הזאת של n איטרציות. כלומר, t0 אפשר לחסום אותו כפונקציה של מספר הקודקודים. עדיין נשאלת השאלה, איזו מין פונקציה זה של מספר הקודקודים, וזו שאלה שהיא שאלה מאוד לא פשוטה, זאת אומרת, מהי הפונקציה t0 של n, נמוכה ביותר, כך שלכל גרף על n קודקודים, לכל צביעה התחלתית של אותו גרף, המסקנה של המשפט הזה נכונה עם אותו T0 של n. אז התשובה היא שכיום אין חסם טוב יותר מהחסם הטריוויאלי? אז יש חסם כזה, אני לא זוכר בדיוק מהו החסם הטוב ביותר הידוע, אבל הוא פונקציה פולינומיאלית של הייתה השערה ש-T0 של n שווה ל-n הוא מספיק, ההשערה הזאת הופרכה. ש-n שווה למה? סליחה? T0 של n שווה ל-n, כלומר שעל גרף עם n קודקודים מספיק לבצע n איטרציות ושלום על ישראל. אז זה בצורה די מתוחכמת מצאו לזה דוגמה נגדית,
ועד כמה שאני יודע, אני לא ממש עוקב אחרי הספרות הזאת, אבל עד כמה שאני יודע, לא יודעים להגיד בדיוק מהי הפונקציה הזאת, אפס של n, אבל יודעים שהיא, לכל הגידול שלה כפונקציה של n, הוא לכל היותר פולינומיאלי, אבל הוא לא T0 של n שווה ל-n, וודאי ידועים הרבה יותר דברים, אבל אני לא רוצה להרחיב, וגם כאמור לא ממש מתעדכן בספרות הזאת. על כל פנים זאת שאלה בהחלט מעניינת, יהיו בה מאמצים לא קטנים. המשפט הזה היה ידוע למעשה עוד באמצע המאה הקודמת, אבל הוא לא הופיע בכתב, רפרנס שמקובל לתת זה אחד משני המאמרים האלה שציינתי כאן, שפורסמו בתחילת שנות ה-80, כאשר למעשה שני המאמרים האלה כבר הוכיחו גרסאות יותר המשפט הזה. כמו שאמרתי קודם, המשפט הזה נכון לא רק לפעולת הרוב, אלא גם להכללות מסוימות, ושוב, כל אחד מהמאמרים האלה הוכיח הכללות מסוימות, ובכך הוכיח גם את הגרסה הבסיסית שאני כאן. אני לא קשה, אני מיד אציג את ההוכחה, אבל היא מצריכה רעיון חכם. מה אנחנו רואים באיור הזה? כל רמה של האיור הזה, אני מתכוון לרמה, אני מתכוון לשורה של קודקודים, אימה לנקודת זמן בתהליך הדינמי, אז אלה הקודקודים בזמן t שווה ל-0, אלה הקודקודים בזמן t שווה ל-1, אלה הקודקודים בזמן t שווה ל-2, וכן הלאה. תוך כל רמה אנחנו לא רואים את הצלעות שבין הקודקודים. איפה אנחנו כן רואים את הצלעות? אנחנו רואים אותן בין הרמות. פה למשל אנחנו מסתכלים על השכבה שבין רמה 0 לרמה 1. מה אנחנו רואים בשכבה הזאת? בשכבה הזאת אנחנו רואים גרף דו-צדדי, כלומר גרף שהצלעות בו מחברות רק קודקודים ברמה 0 לקודקודים ברמה 1, לא בתוך הרמות עצמן. ובגרף הזה אנחנו מחברים עותקים של קודקודים שבגרף המקורי מחוברים בצלע. למשל, אם בגרף המקורי שני הקודקודים האלה היו מחוברים בצלע, אז אנחנו מחברים את העותקים שלהם בשכבה הזאת, שזה אומר שאנחנו מותחים את שתי הצלעות האלה. העותק של הקודקוד הימני ב-t שווה ל-1 מחובר לעותק של השמאלי ב-t שווה ל-0, העותק של השמאלי ב-t שווה ל-1 מחובר לעותק של הימני ב-t שווה ל-0. כלומר, צלע בגרף המקורי מיוצג על ידי זוג צלעות בגרף הדו-צדדי הזה, שיושב על השכבה בין שתי הרמות. אנחנו עושים אותו דבר לכל צלע,
אז למשל, הקודקוד הזה היה מחובר בגרף המקורי, דרך אגב, הגרף המקורי של האיור הזה הוא אותו גרף מהשקף הראשון, עם החמישה קודקודים שלו. הוא היה מחובר לשלושה קודקודים, הנה, אחד, שתיים ושלוש, אז אנחנו מחברים אותו בגרף הדו-צדדי לעותקים שלהם ב-T שווה ל-1. אבל יש פה דבר נוסף, תזכרו שבפעולת הרוב, כאשר לקודקוד יש מספר זוגי של שכנים, אז כאשר לא נוצר רוב, אז הוא מסתכל גם על הצבע שלו עצמו. אז כדי להביא בחשבון את הדבר הזה, אז לקודקוד שיש מספר זוגי של שכנים, למשל הקודקוד הזה היה מחובר בגרף המקורי לזה ולזה, אז בנוסף לשתי השכנויות האלה שבאות לידי ביטוי בשתי הצלעות האלה בגרף הדו-צדדי, אנחנו מחברים אותו גם לעותק שלו עצמו בזמן T שווה ל-1. תשימו לב שהחיבור הזה באמת הופך להיות רלוונטי רק כאשר יש תיקו. אם לקודקוד יש מספר זוגי של שכנים ולא היה תיקו בצביעה שלהם, אז זה שחיברנו אותו גם לעצמו עדיין משאיר את הרוב בתור ההחלטה הקובעת, אבל במקרה של תיקו הרוב הופך להיות הצבע שלו עצמו. אז בצורה כזאת, אנחנו, על ידי הגרף הזה, הדו-צדדי שיושב בשכבה, אנחנו What? מיישמים את כלל הרוב על ידי Wow. רוב רגיל של הצבע של השכנים ברמה oh, yeah, של worry. הזמן הקודם לזמן הנוכחי. לא שמעתי. האם יש שאלה? אוקיי, אני ממשיך. אז אנחנו חוזרים על הציור הזה של השכבה הדו-צדדית מזמן T שווה ל-1 לזמן T שווה 2, אותו ציור, אותו גרף דו-צדדי, כנ"ל מזמן T שווה 2 ל-T שווה 3 וכן הלאה. ואנחנו צובעים את הקודקודים בזמן T שווה ל-0 לפי הצביעה ההתחלתית הנתונה, את הקודקודים ברמה T שווה ל-1 לפי הצביעה שמתקבלת לפי פעולת הרוב בזמן T שווה ל-1, כנ"ל בזמן T שווה ל-2 וכן הלאה. ועכשיו אנחנו רוצים לעקוב אחרי התהליך הדינמי הזה על ידי הסתכלות בצלעות בגרף הדו-צדדי שמחבר בין כל שתי רמות סמוכות. ובאופן יותר ספציפי, מה שאנחנו מסתכלים זה על המספר הבא, המספר E של T, הוא מסתכל על הגרף הדו-צדדי שבין הרמות T ו-T ועוד אחד, כלומר למשל אם T שווה ל-2, אז אני מסתכל פה על הגרף הדו-צדדי הזה בין T שווה 2 ל-T שווה 3. ואני סופר כמה צלעות בגרף הדו-צדדי הזה מחברות שני קודקודים בעלי צבעים שונים. אז בואו נבדוק את זה למשל פה, מהו E של 0, אנחנו צריכים להסתכל
על צלעות עם קצוות בצבעים מנוגדים, אז אני סופר פה צלע אחת, יש לה קצה אחד אדום וקצה אחד ירוק. האם אתם רואים עוד צלעות כאלה? אני חושב ש... כן, יש פה עוד שלוש צלעות כאלה. הצלעות האנכיות שמחברות קודקוד לבן דמותו ברמה הסמוכה, הן במקרה הזה עם קצוות בשני צבעים מנוגדים. אז בדוגמה הזאת יש לי פה אחת, שתיים, שלוש, ארבע צלעות שהן דו צבועות, כלומר הן, יש להן קודקוד אחד אדום וקודקוד אחד ירוק. עכשיו אנחנו, בואו נקרא למה זה מסומן E של T, כי עם ראש קצת פיזיקלי אפשר לחשוב על זה בתור האנרגיה שבין הרמות T ו-T ועוד אחד. אז בשכבה הזאת, עם הצביעה בזמן T ובזמן T ועוד אחד, יש אנרגיה בגובה 4, כי יש 4 צלעות דו צבועות. והשאלה שאנחנו רוצים להבין זה איך משתנה האנרגיה לאורך זמן. עכשיו, כדי לבדוק מהי האנרגיה בנקודת זמן T, נניח T שווה ל-0 עד T שווה ל-1 בשכבה הזאת, אני יכול לפרק את קבוצת כל הצלעות בגרף הדו-צדדי לפי קבוצת הצלעות שיוצאות מהקודקוד הזה, במקרה הזה צלע אחת, קבוצת הצלעות שיוצאות מהקודקוד הזה, שזה שלוש הצלעות האלה, קבוצת הצלעות שיוצאות מהקודקוד הזה, זה שלוש הצלעות האלה, וכנ"ל כאן וכאן. אז אם אני מפרק את קבוצת הצלעות לקבוצות לפי מאיפה שהן יוצאות הצלעות האלה ברמה T שווה ל-0 בדוגמה הזאת, אם אני סופר כמה צלעות דו צבועות יש לי בכל אחת מהקבוצות האלה, כל קבוצה כזאת היא כוכב של צלעות, אז כשאני סוכם על פני כולם אני מקבל את האנרגיה. כאשר אני מסתכל על האנרגיה בין רמה 1 לרמה 2, אני יכול לעשות אותה פעולה, אבל לצורך הארגומנט שאני עומד להגיד, כאן אני אבחר לחלק אותם לקבוצות לא לפי הקודקודים ברמה העליונה שבין השתיים, אלא לפי הקודקודים ברמה התחתונה שבין השתיים. כלומר, אני אחלק אותם לכוכבים לפי נקודת המוצא שלהם ברמה הנמוכה. אז בשקף הבא אתם רואים את התמונה של זה. אז אחרי הפירוק הזה של קבוצת הצלעות לכוכבים, אני מסתכל במעבר מ-T ל-T ועוד אחד בכוכב שיוצא מהקודקוד הזה, אתם רואים פה איור שלו, שכבה מרמת T ועוד 1 לרמת T ועוד 2, אני מסתכל בכוכב הפוך לו, או אם תרצו לקרוא לשיקוף שלו, שזה כל הצלעות שיוצאות מבין דמותו של הקודקוד הזה ברמת T ועוד 2. ועכשיו אני רוצה להבין קשר בין מספר
צלעות הדו-צבועות כאן, בין T ל-T ועוד אחד, בכוכב הזה, לבין מספר הצלעות הדו-צבועות כאן, בין T ועוד אחד ל-T ועוד שתיים, בכוכב הזה. אז יש שני מקרים, או שהקודקוד הזה שלפיו בנינו את הכוכב צבוע באותו צבע בזמן T ובזמן T ועוד שתיים, או שלא. אז בהתחלה נגיד, נניח שהוא צבוע באותו צבע, בדוגמה הזאת זה אדום, אבל זה לא משנה לצורך הטיעון. ואני רוצה לספור צלעות דו צבועות כאן, ולהשוות אותם למספר הצלעות הדו צבועות כאן. נניח שהצלע הזאת היא דו צבועה, כלומר שזה ירוק, אז גם הצלע הזאת היא דו צבועה. ואם הצלע הזאת נניח היא לא דו צבועה, כלומר זה אדום, אז גם הצלע הזאת היא לא דו צבועה. כלומר, במקרה הזה ש... הצבע של זה זהה לצבע של זה, אז כל צלע בכוכב הזה היא דו צבועה, אם ורק אם השיקוף שלה בכוכב הזה היא צלע דו צבועה. ולכן מספר ההצלעות הדו צבועות בתוך הכוכב הזה זהה למספר ההצלעות הדו צבועות בתוך הכוכב הזה. כלומר, מבחינת התרומה של הכוכב הזה לאנרגיה, לא חל שום שינוי. אז זה המקרה שבו שני הקודקודים האלה, שני העותקים של אותו קודקוד בגרף המקורי, ברמות T ו-T ועוד 2, צבועים באותו צבע. עכשיו נסתכל במקרה שהם צבועים בצבע הפוך. שוב, זה לא משנה אם זה אדום וירוק או להפך, אבל בציור הזה הקודקוד שלנו צבוע אדום ב-T וירוק ב-T ועוד 2. עכשיו, אם הצלע הזאת היא דו צבועה בכוכב העליון, אז היא לא דו צבועה בכוכב התחתון. כי זה שהיא דו צבועה אומר שזה ירוק, ואז כאן היא לא דו צבועה, ולהפך. כלומר, צלע היא דו צבועה, אם ורק אם השיקוף שלה איננה דו צבועה. אז מה שאנחנו צריכים לדעת זה מה יש יותר. אז נסתכל בכוכב התחתון. למה הקודקוד הזה החליט להיות ירוק כאן? כי רוב שכניו בזמן T ועוד אחד היו ירוקים. בדוגמה הזאת לפחות שלושה מבין החמישה היו ירוקים. תשימו לב שזה כולל גם את המקרה שרואים כאן בציור, שבאמת יש לו רק ארבעה שכנים, אבל כשהוא סופר גם את עצמו, אז יש לו חמישה שכנים. ומתוכם לפחות שלושה היו ירוקים. מה זה אומר? זה אומר שמספר הצלעות הדו צבועות בכוכב התחתון הוא קטן ממש ממחצית מספר השכנים. ומכיוון שמספר הצלעות הדו צבועות בכוכב העליון הוא המשלים של זה למספר השכנים, כי ראינו שזה אלא היא דו צבועה אם ורק אם השיקוף שלה איננו צלע דו צבועה, אז אם הגענו למסקנה שכאן זה מספר קטן ממש מחצי ממספר השכנים, אז כאן זה מספר גדול ממש ממחצית מספר השכנים, ולכן התרומה של סוג הכוכבים האלה לאנרגיה, מה קרה לה?
היא ירדה. היא הייתה ממש יותר מחצי מספר השכנים, והיא עכשיו ממש פחות. אז הגענו למסקנה שלכל קודקוד, התרומה שלו לסך הכל האנרגיה, ההשוואה בין השכבה הזאת לשכבה הזאת, היא או ללא שינוי או יורדת. כן? הסך הכל השינוי הוא סכום של השינויים בכל זוג כוכבים כאלה, וכל אחד מהם או שלא השתנה או שירד, לכן גם הסך הכל או שלא משתנה או שיורד. בשום אופן הוא לא יכול לעלות. אז הגענו פה לכלל פיזיקלי שהאנרגיה לא יכולה לעלות. אי אפשר ליצור אנרגיה יש מאין. אבל מה המסקנה המתמטית מזה? אם על הסדרה הזאת של האנרגיה בזמן 0, אנרגיה בזמן 1, אנרגיה בזמן 2 וכן הלאה, אז הסדרה הזאת היא סדרה שלא עולה, או במילים אחרות יורדת במובן החלש. אבל זו סדרה של מספרים שלמים אי-שליליים. כן, זה סופר צלעות. אז זה מתחיל מאיזשהו מספר, כן, בדוגמה שראינו זה היה 4, ומשם והלאה הסדרה בכל איטרציה, או שהאיבר נשאר שווה לאיבר הקודם או שהוא יורד, ותמיד נשאר אי שלילי, אז היא יכולה לרדת רק מספר סופי של פעמים, וכתום אותו מספר סופי של פעמים, הירידות חייבות להיפסק, ומאותו רגע והלאה האנרגיה תישאר קבועה. אבל מה זה אומר שהאנרגיה נשארת קבועה? הרי ראינו שכל פעם שיש הבדל בצבע של קודקוד בזמן T לעומת זמן T ועוד 2, אז יש ירידה ממש. אז המצב הזה לא יכול לקרות יותר מאותו רגע שהאנרגיה כבר קבועה. כלומר, מאותו רגע שכאמור מושג בזמן סופי, שבו האנרגיה כבר נשארת קבועה, המצב הוא תמיד כמו המצב שמתואר כאן, באיור השמאלי. ומה זה אומר? זה אומר שמאותו רגע והלאה, מאותו רגע T0 והלאה, הצבע של כל קודקוד בזמן T ועוד 2 שווה לצבע בזמן T, שזה מה שרצינו להוכיח. אז זה מסיים את ההוכחה של המשפט. אם אני לא טועה, לא הסתמכנו כאן בכלל על הסופיות של הגרף, נכון? כאילו ההוכחה הזאת תקפה גם לגרף אינסופי? אם הגרף הוא אינסופי, אז האנרגיה הזאת יכולה גם לקבל את הערך אינסוף. כן, אני סופר צלעות, יש לי אינסוף צלעות, כן. אז האנרגיה הזאת יכולה לקבל גם את הערך אינסוף. כן, הבעיה בהגדרה של האנרגיה. אינסוף פחות 17 זה עדיין אינסוף. נכון. אז לכן העסק הזה לא יעבוד בגרף אינסופי, אבל אני אדבר בהמשך עם הגרפים אינסופיים, ולמרות ששם אני כבר לא אכנס להוכחות, התאמה מסוימת של הרעיון הזה בהחלט מועילה גם בגרפים אינסופיים.
אני אגיד רק במשפט אחד קצר, אם אנחנו סוכמים פשוט את מספר הצלעות הדו צבועות בגרף אינסופי, אז אנחנו מקבלים אינסוף ומשהו שאי אפשר לעבוד איתו, אבל אם אנחנו ממשקלים את הצלעות האלה בצורה חכמה, אז הסכום הזה הופך להיות במקום אינסוף לסכום של טור אינסופי שיכול להיות סופי, ואז אפשר כבר לעבוד על זה עם סכומים של טורים אינסופיים ולהגיע למסקנות מעניינות. לפני שאני עובר לדבר באמת על גרפים אינסופיים, אני רוצה קצת לתת לכם איזשהו טעם של יישום של הדברים האלה. אני אוכל לשאול עוד משהו על ההוכחה הזאת? בבקשה? נראה שכמסקנה אפשר תמיד לחסום את האנרגיה על ידי n בריבוע, וכמסקנה תמיד מגיעים תוך n בריבוע איטרציות למחזוריות. נכון. אוקיי. עכשיו, אני אעבור לדוגמה ספציפית. הדוגמה הזאת היא של גרפים מעגליים. מעגל זה הגרף הפשוט שאתם רואים כאן, שהקודקודים מסודרים בצורה מעגלית וכל קודקוד שכן של הקודקודים הסמוכים לו. אבל אפשר גם להגדיר גרפים מעגליים יותר כלליים, למשל אפשר לחבר כל קודקוד לא רק לקודקוד שסמוך לו באופן מיידי, אלא גם לקודקוד שבמרחק שני מקומות ממנו מצד אחד או מצד שני, ואז אתם רואים את הגרף שמצויר כאן, שכל קודקוד מחובר לקודקודים במרחק לכל היותר שתיים ממנו, ובאופן כללי אפשר להגדיר את אוסף הגרפים המעגליים כאוסף כל הגרפים שבהם הקודקודים מסודרים באופן מעגלי, וכל קודקוד מחובר לקודקודים שבמרחק לכל היותר R ממנו, עבור איזשהו R שנבחר מלכתחילה. הגרפים האלה ממלאים תפקיד משמעותי במחקר של רשתות של נוירונים, ובפרט חוקרת ישראלית ביולוגיה מתמטית בשם צביה אגור חקרה את ההתנהגות של תהליכים עצביים ברשתות כאלה, והיא התעניינה באיזה מין צביעות בשני צבעים אנחנו עשויים לראות בתור ה-steady state, המצב שמתקיים לאורך זמן ברשתות כאלה. בלי קשר למבנה המעגלי של רשת הנוירונים, אנחנו יודעים ש יכולים להיות רק שני דברים, או נקודת שבט, כלומר שברבות הימים הצביעה נעשית קבועה, או שזה מהבהב בין שתי צביעות, כאשר יכול להיות שחלק מהקודקודים לא מהבהבים אלא הם קבועים. אבל היא רצתה לדעת יותר מזה, רצתה לדעת מה אפשר להגיד על איך נראות הצביעה הקבועה או הצביעה המהבהבת הזאת.
והיא חקרה בצורה אמפירית ועל ידי סימולציות, והיא שמה לב באופן אמפירי לעובדה המעניינת הבאה, שהמקרים היחידים שבהם יש הבהוב, כלומר יש צביעה שאיננה קבועה אלא מדלגת בין שתי צביעות שכל אחת מהן היא היפוכה של השנייה, או שאחת מהן היא קבועה, בקודקוד מסוים היא קבועה. המצב הזה, אם הוא קורה, הוא קורה רק כאשר אורך המעגל הוא זוגי, ובדיוק חצי מהקודקודים צבועים באדום וחצי מהם בירוק. והיא שיערה שזה באמת מה שהיא רואה באופן אמפירי, הוא באמת הכרח המציאות בגרפים מעגליים. כאמור, בגרפים כלליים זה לא חייב להיות, אנחנו ראינו דוגמה של גרפים עם חמישה קודקודים שבו יש מחזוריות 2, אין נקודת שבט, אבל 5 הוא לא מספר זוגי, אבל במעגלים ההשערה הייתה שזה תמיד המצב, וכמה וכמה מתמטיקאים חשבו על ההשערה הזאת, ובסופו של דבר ההשערה הזאת הוכחה, כלומר נפטרה בחיוב, על ידי המתמטיקאי גדי מורון מאוניברסיטת חיפה, שבמאמר מוסגר אני אגיד שהוא היה דודו של שי מורן, שאותו אתם כנראה מכירים מכאן מהפקולטה. הוא למרבה הצער נהרג בתאונה לפני והוא הוכיח כאמור את ההשערה הזאת של צבי האגור. אני לא אכנס לפרטים של איך הוא הוכיח את זה, יש פה איזושהי תיאור סכיח הרבה יותר מזה, איזשהו תיאור קונקרטי, כל התצורות האפשריות שאפשר לראות בגרפים מעגליים כאלה, והתיאור הזה משתמש במוצגים מאלגברה לינארית, של אופרטורים לינאריים והמרחבים העצמיים שלהם, ובפרט הוא מוביל למסקנה שהייתה רלוונטית ישירות להשערה של צבי האגור, שהצביעות האלה שאנחנו רואים שאינן קבועות הן בהכרח מאוזנות בין שני הצבעים אדום וירוק. אני חושב שאתם רואים פה מפגש יפה בין מתמטיקה שימושית ומתמטיקה עיונית, איך שאלה ממדעי החיים הפרטה את המחקר במתמטיקה עיונית על צביעות של גרפים, והתשובה למחקר הזה נתנה בחזרה יישום למחקר במדעי החיים. עכשיו אני אעבור לדבר על גרפים אינסופיים,
שעלו בשאלה קודמת. אז אולי קצת קשה יותר לדמיין גרפים אינסופיים, אבל זה לא כל כך קשה לדמיין אותם, וקל מאוד לראות אותה בעיני רוחנו. זה הדוגמה של גרף השריג המישורי, זה הגרף שהקודקודים שלו הם כל נקודות השריג במישור, כלומר הנקודות שהקואורדינטות שלו שלהן הן שלמות, כן, נניח שזאת הראשית, אז זאת תהיה הנקודה 1-0 במישור, זאת תהיה הנקודה 1-1 במישור, זאת תהיה הנקודה 1-2 במישור, וכן הלאה, וזה מישור אינסופי, לכן הגרף הזה יש בו אינסוף קודקודים, וכל קודקוד מחובר לארבעה שכנים, זה שמשמאלו, זה שמימינו, זה שמעליו וזה שמתחתיו. אז זה נותן לנו את גרף השריג המישורי, שגם הוא באופן טבעי ממדל הרבה תופעות ממדעי החיים, מפיזיקה. זה המקרה הדו-מימדי, זה הגרף השריג הדו-מימדי, D שווה ל-2, אבל באותה קלות אפשר לחשוב על גרף השריג התלת-מימדי, שם לכל קודקוד יהיו לא ארבעה שכנים, אלא שישה שכנים, כי יש שם שלושה כיוונים, וכן הלאה, במימד כלשהו. עכשיו, כשאנחנו רוצים להגדיר את הדינמיקת הרוב על גרפים כאלה, אנחנו נרצה להגביל את המספר השכנים של כל קודקוד להיות סופי, כדי שנוכל לדבר על מהו הרוב. כן, כאשר לשכן יש מספר אינסופי, כאשר לקודקוד יש מספר אינסופי של שכנים, אז ייתכן מצב שיש לו אינסוף כאלה ואינסוף כאלה, ואז הרוב הוא לא מוגדר. אז אנחנו נגביל את הדיון, מהסיבה הזאת ומעוד סיבות, אנחנו נגביל את הדיון לגרפים שאומנם הם אינסופיים מבחינת מספר הקודקודים, אבל לכל קודקוד יש מספר סופי של שכנים, ולגרף כזה אנחנו קוראים סופי מקומית. וכאמור, כשהגרף הוא על סופי מקומית, אין לנו שום בעיה להגדיר את התהליך הדינמי הזה בדיוק באותו אופן שהגדרנו בגרף סופי. אבל כמו שהערתי קודם, ההוכחה שנתנו קודם לא נשארת תקפה למקרה האינסופי, וההוכחה לא נשארת תקפה, אלא גם המשפט לא נשאר תקף, כמו שנגדי. משפט מחזור 2 לא נכון באופן כללי לגרפים אינסופיים, סופיים מקומית, והדוגמה שתראה את זה היא הדוגמה של עץ בינארי אינסופי. מה זה עץ בינארי אינסופי? אנחנו מתחילים מקודקוד שקוראים לו השורש של העץ הזה, והקודקוד הזה יש שני ילדים, לכן זה נקרא בינארי, הנה זה וזה, לכל אחד מהילדים שלו יש שני ילדים, וכן הלאה, לכל קודקוד יש שני ילדים, וכך הלאה בנוי העץ הבינארי האינסופי הזה. אז זה העץ שלנו. עכשיו אנחנו בוחרים לו צביעה התחלתית באדום וירוק, ואנחנו בוחרים אותה בצורה כזאת שהצביעה תהיה אחידה על כל רמה של העץ. כלומר, בדוגמה שנתתי פה, השורש הוא אדום, הילדים שלו
שניהם אדומים, הנכדים שלו ארבעתם ירוקים, הנינים שלו כל השמונה הם אדומים, וכן הלאה. כלומר, אני בוחר להסתכל על צביעות שבתוך כל רמה הן אחידות, אבל איך אני בוחר איזה צבע לתת לאיזה רמה, זה שרירותי לחלוטין. כשאנחנו מסתכלים על צביעה כזאת, אז כל קודקוד, למשל הקודקוד הזה, מסתכל על שני הילדים שלו ועל ההורה שלו. אז יש לו שלושה שכנים, חוץ מלשורש יש לו רק שני שכנים, אבל לכל קודקוד אחר יש שלושה שכנים, ששניים מהם הם הילדים שלו, ושניים זה רוב מתוך שלוש, ולכן כל קודקוד יאמץ בנקודת הזמן הבאה את הצבע של הילדים שלו, בנקודת הזמן הנוכחית, שהוא כאמור אותו צבע בגלל הצורה שבה בחרתי את הצביעה, ולכן בנקודת הזמן הבא קודקוד ברמה מסוימת יהיה צבוע בצבע שבו הייתה צבועה בזמן T-1 הרמה שמתחתיו. כיוון שכך, גם בנקודת הזמן הבאה, הצביעה נשארת אחידה בכל רמה, אבל הצבעים זזו רמה אחת למעלה. האדום שהיה פה, יגרום לזה שבנקודת הזמן הבאה, פה יהיה אדום. האדום, הירוק שהיה פה, יגרום לזה שבנקודת הזמן הבאה, וכן הלאה. כלומר, סדרת הצבעים של הרמות, מה יקרה לה לאורך זמן? בכל יחידת זמן יהיה הזזה של הסדרה הזאת מקום אחד למעלה, והצבע של השורש ייעלם. וכל השאר יזוז מקום אחד למעלה. עכשיו, זה מה שיקרה לאורך זמן. עכשיו, האם זה מחזורי או לא מחזורי? זה הכל תלוי באיך שהכנסתי את הצבעים לרמות מלכתחילה. אם הכנסתי פה סדרה עם מחזור של שתיים, אדום ירוק, אדום ירוק, אדום ירוק, אז הדינמיקה של הרוב תהיה באמת עם מחזוריות של שתיים. אם אני אכניס איזושהי סדרה שהמחזוריות שלה היא שלוש, למשל אדום, אדום, ירוק, אדום, אדום, ירוק, אדום, אדום, ירוק וכן הלאה, אז גם בכל קודקוד בגרף הבינארי האינסופי הזה אני אראה מחזוריות של שלוש של הצבעים. ואם אני אכניס לכאן סדרה שאין לה בכלל מחזוריות, אז אני לא אראה שום מחזוריות בצביעות של הגרף הבינארי האינסופי. כלומר, הכל יכול לקרות. זה לא חדשות טובות למי שמנסה להוכיח משהו. מה בכל זאת חוקרים ניסו ומנסים לעשות? הם מנסים להוכיח משפטים מהצורה הזאת, שבאמירה לא פורמלית אפשר לקרוא לה, הם מנסים להוכיח שגרפים נחמדים מתנהגים יפה.
מה זה גרפים נחמדים? אנחנו נרצה תכף להגיד איזה הנחות, איזה מין הנחות אנחנו רוצים להניח על הגרפים, מתוך תקווה שתחת ההנחות האלה תהיה התנהגות יפה של דינמיקת הרוב. ואחר כך נצטרך גם להסביר למה אנחנו קוראים התנהגות יפה, כלומר מה אנחנו יכולים לצפות שתחת ההנחות שנניח נוכל להגיד על התנהגות דינמיקת הרוב, על אותם גרפים אינסופיים שמקיימים את... אז נתחיל מהעניין של מה הם גרפים יפים לצורך העניין. אז אנחנו מדברים כאמור על גרפים אינסופיים, אבל גרפים שהם סופיים מקומית, כל ערכיות היא סופית, ואנחנו נוסיף גם את ההנחה שהגרף הוא קשיר. זאת הנחה שאנחנו יכולים להניח בלי הגבלת הכלליות, כי אם אנחנו מסתכלים על גרף שאינו קשיר, אז אנחנו מפרקים אותו למרכיבים קשירים, ברור שאין שום קשר בין מה שקורה בדינמיקת הרוב במרכיב קשיר אחד למרכיב קשיר אחר, אז מספיק לחקור את ההתנהגות בכל מרכיב קשיר בנפרד. עכשיו אנחנו בוחרים קודקוד אחד מסוים, נקרא לו V, ואנחנו מסתכלים על הקבוצה הזאת BNV עבור פרמטר N, שמוגדרת להיות, הרי על כל גרף אנחנו יכולים, על כל גרף סופי, על כל גרף קשיר אנחנו יכולים להגדיר את המרחק בין שני קודקודים. קשיר זה אומר שיש מסילה שמחברת בין אותם שני קודקודים. אנחנו יכולים להגדיר את המרחק, זה ה-DUV, זה מספר הצלעות בטול קצר ביותר שמחבר את U ו-V. אנחנו מסתכלים עבור הקודקוד הקבוע שלנו V על קבוצת כל הקודקודים שמרחקם מ-V הוא לכל היותר N. בחשיבה במושגים של מרחבים מטריים, מי שמכיר, אנחנו, זה בעצם הכדור ברדיוס N סביב הקודקוד V. עכשיו ברור שכשאנחנו מתחילים מקודקוד קבוע V ובהדרגה מגדילים את N, אנחנו רואים יותר ויותר קודקודים. אבל מעניין להסתכל על קצב הגידול של הכדורים האלה ברדיוס N סביב קודקוד V. וכדי לתפוס את קצב הגידול הזה, מתברר שכדאי להסתכל על הסדרה הזאת של המספרים של גודל הכדור ברדיוס N מסביב ל-V, זה מה מספר הקודקודים באותו כדור, שאנחנו מנרמלים את זה על ידי לקיחת השורש ה-N שלו. זה נותן לנו סדרה של מספרים, עוד מעט אני אתן דוגמאות וזה ימחיש את זה, ואנחנו תוהים על ההתנהגות של הסדרה הזאת כאשר N שואף לאינסוף. אז הסדרה הזאת לא בהכרח שואפת לגבול, אבל אנחנו יכולים להגדיר תמיד את הגבול העליון שלה, לאינסוף, ולגבול העליון הזה שורשים ה-N'ים של גודל הכדור ברדיוס N סביב קודקוד V, אנחנו קוראים הגידול G של הגרף G. יש פה תרגיל קטן שצריך לבדוק שההגדרה הזאת היא איננה תלויה בבחירת הקודקוד V קטן. אינטואיטיבית, הבחירה הזאת משפיעה ב-N'ים קטנים, אבל ההשפעה שלה
הולכת ונעלמת ככל שאין נעשה גדול, ומכיוון שאנחנו מסתכלים פה רק על ההתנהגות כשאין שואף לאינסוף, אז היא נעלמת לחלוטין. אז ה-G של G הזה הוא פרמטר של הגרף G שמעיד אינטואיטיבית עד כמה הגידול שלו הוא גדול. נבדוק את זה בשתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה שראינו, הגרף הסריג במישור, אם אנחנו מתחילים מהראשית ונחזור לשקף המתאים, מתחילים מהראשית וסופרים כמה קודקודים יש במרחק לכל היותר אין ממנו, אז זה איזושהי צורה גיאומטרית מסוימת, אבל בכל מקרה כל הקודקודים האלה מוכלים בתוך השריג הסופי עם קואורדינטות של לכל היותר פלוס מינוס n. בשריג הסופי הזה כמה קודקודים יש? יש שני n ועוד אחד בריבוע קודקודים. אז גודל הכדור ברדיוס n סביב קודקוד הוא לכל היותר שני n ועוד אחד בריבוע. עכשיו זה כבר תרגיל פשוט בחישוב של גבול. מה קורה לשורש העני של שני n ועוד אחד בריבוע? אז מהעובדה הקלאסית הידועה ששורש עני של n שואף לאחד כשn שואף לאינסוף, אז קל מאוד להשתכנע שגם שורש עני של שני n ועוד אחד בריבוע שואף לאחד. כן, הגידול של הגרף הזה הוא אחד. אז זה גרף שלא גדל הרבה. הגידול שלו הוא אחד. לעומת זאת, נסתכל בגרף הבינארי האינסופי. נבחר בתור הקודקוד שלנו את השורש. כמה קודקודים יש בכדור ברדיו סביבו, אז ברמה שמתחתיו יש שני קודקודים, ברמה שמתחתיה יש ארבעה קודקודים, ברמה אין רמות מתחתיו יש שניים בחזקת n, כשאנחנו זוכמים את כל זה זה עדיין פחות משתיים בחזקת n ועוד אחד, לכן כשאנחנו מחשבים את הגידול אנחנו צריכים להסתכל על ההתנהגות כשאין שואף לסוף של השורש העני של משהו שהוא קטן משתיים בחזקת n ועוד אחד אבל הוא גדול משתיים בחזקת n, ושוב תרגיל בחישוב גבולות שהגבול הזה הוא המספר 2. אם זה היה שורש העני של 2 בחזקת n, זה היה 2, זה עדיין 2, גם אם זה שורש העני של משהו קצת יותר גדול ממנו, אבל 2 בחזקת n ועוד 1. אז שתי הדוגמאות שראינו כאן, הן דוגמאות של גידול ששווה 1, וגידול ששווה ל-2. דרך אגב, הגידול אחד הוא נכון לסריג הדו-מימדי, אבל גם לכל מימד. שום דבר במה שאמרנו לא היה משתנה באופן מהותי, גם אם המימד לא היה 2, אלא היה מימד 17, עדיין הדבר הזה היה נבלע בתוך החישוב של
שורש ה-NE של שני N בעוד אחד בחזקת 17, זה עדיין לא היה משפיע על זה שזה אחד. מתברר שיש הבדל מהותי בין התנהגות כשהגידול הוא אחד לבין התנהגות של הגידול הוא שתיים. כך ששתי הדוגמאות האלה מייצגות שני משטרים שונים בדינמיקת הרוב. אז עכשיו בואו נגיד מהן הציפיות שלנו, מהן הדרישות, ההנחות שאנחנו רוצים להניח על הגרף, על הגרף. אז אנחנו רוצים להניח שהגרף הוא מתנהג יפה במובן של שתי הדרישות הבאות. א', אנחנו נדרוש שהערכיויות הן חסומות. כלומר, אנחנו אמרנו שלכל קודקוד יש ערכיות סופית, אבל זה עדיין לא אומר שהן חסומות על ידי איזשהו חסם אחיד לכל הקודקודים. אז פה אנחנו כן נניח שיש חסם אחיד כזה, שיש איזשהו מספר סופי D, כך שכל הערכיות הן לכל היותר D, ואנחנו נניח שהגידול, כמו שהגדרנו קודם, הוא 1. אז שתי ההנחות האלה הן מתקיימות, למשל, בגרף השריג במימד כלשהו, כן? כי לגרף השריג במימד D יש ערכיות גידול אחד, אבל הן לא מתקיימות בגרף הבינארי האינסופי בגלל שהגידול הוא שתיים. עכשיו אנחנו רוצים לשאול מה הן הציפיות שלנו לגבי התנהגות דינמיקת הרוב. מה אנחנו מצפים לראות? אז אני אתן קודם כל דוגמה שמנמיכה ציפיות. הדוגמה הזאת היא הגרף שהוא של הקו הישר, ואת זה תחשבו עליו בתור הגרף השריג למימד אחד, שבו הקודקודים הם הנקודות השלמות. נניח שזה 2 פלוס 3 זה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3 וכן הלאה. אז זה הגרף שלנו. ברור שאין גרף אינסופי יותר פשוט מזה. אז הערכיות פה היא הכי נמוכה שאפשר להעלות על הדעת, בלי שהגרף ימות, וגם הגידול הוא הכי נמוך שאפשר להעלות על הדעת. ועכשיו נסתכל על הצביעה, שבה הראשית צבועה באדום, פרט לזה, כל המספרים האי-זוגיים, 1, 3, מינוס 1, מינוס 3 וכן הלאה, הם אדומים, וכל המספרים הזוגיים הם ירוקים. אז זה נותן שבאמצע יש לנו רצף באורך 3 של קודקודים אדומים, ומעבר לזה הקודקודים מתחלפים לסירוגין. מה קורה כשאנחנו מפעילים את פעולת הרוב? כל אחד משלושת הקודקודים האלה באמצע שומר על צבעו. אם הוא באמצע אז הוא רואה שני קודקודים אדומים, ברור שהוא שומר על צבעו, ואם הוא בקצה הוא רואה אדום ורואה ירוק, ולכן שומר על צבעו שהוא אדום. אז אלה שומרים על צבעם, כל שאר הקודקודים הם במצב ששני הקודקודים שלהם הם בצבע הפוך משלהם, ולכן הם מחליפים צבע. לכן אחרי איטרציה אחת,
אנחנו נראה את שלושת האדומים באמצע נשארים אדומים, ושאר מחליפים את הצבע שלהם. זה יוצר בלוק אמצעי אדום רצוף, שהפעם האורך שלו הוא 5, ומשם והלאה הצבעים מתחלפים לסירוגים. ברור שכשנעשה את זה שוב, אז הבלוק האמצעי האדום יגדל מ-5 ל-7, צבעים מתחלפים בסירוגים. וכך זה ימשיך. אז כל הזמן הבלוק האמצעי הזה גדל, אבל בכל נקודת זמן סופית, הבלוק האמצעי הוא עדיין בלוק סופי, ומעבר לו, הצבעים מתחלפים לסירוגים. אז אין אף נקודת זמן שממנה והלאה הצביעה לא משתנה, או אפילו שממנה והלאה הצביעה בזמן T שווה לצביעה בזמן T ועוד איזשהו מספר קבוע. אז באופן גלובלי לגרף כולו לא תהיה כאן התנהגות מחזורית כלשהי. למרות שכאמור הגרף הזה הוא הגרף הכי תמים בעולם. זה אומר שאנחנו צריכים להנמיך ציפיות ולא יכולים לדרוש התנהגות מחזורית לכל צביעה התחלתית, אבל, וזו תכונה שהגדיר אותה גדי מורן שדיברתי עליו קודם, והיא תכונת מחזור 2, שהיא תכונה שיש בה אמירה מותנית, היא לא אומרת שיש מחזור 2, כמו במקרה הסופי, ושתמיד מגיעים למחזור 2, אלא היא אומרת שאם בכלל מגיעים למחזור, אז זה בהכרח מחזור 2, שכאמור לא שולל גם אפשרות של מחזור 1, כלומר של צביעה קבועה. אבל התכונה הזאת היא לא, כאמור לא מבטיחה מחזוריות, אבל שוללת מחזורים שאינם 2 או 1. שוללת למשל מחזוריות 3, מחזוריות 17 או כל מחזוריות אחרת שהיא. והמשפט שגדי מורן הוכיח הוא שכל גרף שמקיים את התכונות הטובות שדיברנו עליהן, כלומר יש חסם סופי על הערכיות של הקודקודים וגידול הוא אחד, כמו למשל הגרף השריג במימד כלשהו, כל גרף כזה מקיים את התכונה הזאת P2P, כלומר המחזוריות היחידה שאפשרית עליו היא מחזוריות של 2 או 1. אני בשקף הבא, שהוא השקף האחרון, אני רואה זה יתארך יותר ממה שחשבתי שזה יתארך, אז אגיד אתכם שזה השקף האחרון. אני אזכיר רק מאוד מאוד בראשי תיבות כמה של המחקר הזה. דיוון אחד, זה האייטם הראשון כאן, אומר שלא חייבים ממש גידול אחד. הגידול כמובן לא חייב להיות מספר שלם, יש גם דבר כזה גידול של 1.12, כי אנחנו סך הכל לוקחים גבול של שורש איני של משהו. ברור ש
התוצאה שאמרתי קודם, אפשר לחזק אותה במידה מסוימת, אם אנחנו לוקחים את החסם על הטוב ביותר, על הערכיות, מסמנים אותו בתור D של G, אז יש פה פונקציה של המספר הזה, נניח, אם הערכיות כולן חסומות על ידי 5, אז אנחנו לוקחים 5 מינוס 1 חלקי 2, זה 2, אם זה איזוגי לוקחים חלק שלם, אז זה 2, אז פה כתוב 1.5, אז כל עוד הגידול הוא קטן מ-1.5, לא חייב להיות 1, עדיין זה נכון, וזה ממש הדוק, כלומר יש דוגמאות שבהן הגידול שווה ל-1.5, או באופן כללי שווה לביטוי שכתוב כאן באגף ימין, שתלוי בחסם על הערכיות של הגרף הזה, כך שהתכונה הזאת לא מתקיימת על אותו גרף, אם מתקיים פה שוויון. זה האייטם הראשון. האייטם השני הוא מתייחס לשאלה מה קורה אם יש לנו לא שני צבעים אלא מספר אחר של צבעים, בוא נגיד 3 צבעים. אז אפשר להגדיר את דינמיקת הרוב גם לגבי, יהיה לנו קצת יותר קושי בהגדרה של מה זה הרוב, כבר השכנים לא מתחלקים לשתי קבוצות אלא לשלוש קבוצות, יכול להיות שלאף קבוצה מבין השלוש אין רוב, אבל אפשר לדבר על רוב יחסי, כלומר מהו הצבע שמתקבל הכי הרבה פעמים, וצריך להגיד איך שוברים את התיקו במקרה הזה, כי הקודקוד עצמו לאו דווקא שובר את התיקו בין שני אלה, בהירות בהגדרה, אבל אין בעיה מהותית בהגדרת דינמיקת הרוב, ואפשר את כל המחקר שהצגתי כאן להכליל ל מקרה של יותר משני צבעים, והתוצאות עוברות גם במקרה הסופי, גם במקרה האינסופי, והמעניין הוא, אפשר היה לנחש שכאשר יש 3 צבעים, אז תהיה מחזוריות של 3. לכל היותר, או כשיש 5 צבעים, מחזוריות של 5 לכל היותר. ההפתעה היא שלא. המחזוריות נשארת 2. אין קשר בין העובדה שזה 2 צבעים לבין זה שהמחזוריות היא 2. גם ב3 צבעים, המחזוריות תהיה 2. האייטם הבא, כדי להבין במה מדובר שם, מתייחס מתייחס לדוגמה הפשוטה ביותר של הגרף שהקודקודים שלו הם הנקודות השלמות על הישר, וראינו שם שיש לנו בלוק אמצעי אדום ש הולך וגדל, ומעבר לו יש תמיד לסירוגים ירוק ואדום. מה קורה כשאנחנו מסתכלים, אמרנו שבאופן גלובלי אין שם שום, אבל מה קורה כשאנחנו מסתכלים באופן לוקלי, כלומר מסתכלים על, על קודקוד מסוים ושואלים מה קורה אז מה שקורה לצבע באותו קודקוד, נניח שאנחנו לוקחים את הקודקוד מספר 17, אז הוא מתחיל בצבע מסוים, וכל עד שהבלוק האמצעי הזה מגיע אליו, הוא כל הזמן מחליף צבע. אבל ברגע שהבלוק האמצעי כבש אותו, וזה קורה בזמן סופי מסוים,
שאפשר גם להגיד בדיוק מהו, מאותו הרגע הוא נשאר בצבע אדום ותמיד. כלומר, גלובלית אין פה מחזוריות, אבל לוקלית לכל קודקוד, מנקודת זמן מסוימת והלאה, הצבע הוא קבוע. הסיבה שאין פה מחזוריות גלובלית היא שנקודת הזמן ממנה זה קורה, היא תלויה בקודקוד, ואין עסם אחיד עליה שנכון לכל הקודקודים. אז זה נותן מוטיבציה להגדיר, לשנות את ההגדרה שגדי מורן נתן של ה-P2P, שהייתה כאמור הגדרה מותנית, אם יש מחזוריות אז היא שתיים, לתכונה של local P2P, שהיא לא מותנית, היא אומרת שבכל קודקוד, מנקודת זמן מסוימת והלאה, אנחנו נראה מחזוריות של שתיים, ושוב, במובן של לכל היותר, זה יכול להיות גם מחזוריות של אחד. כלומר, אז את ההגדרה הזאת אנחנו נתנו במאמר משותף שלי עם יובל גינוסר מאוניברסיטת חיפה. שם הוכחנו את החיזוק של התוצאה של גדי מורן, שאומר שלא רק המחזוריות במובן המותנה שלו מתקיימת, אלא גם במובן המקומי שהוא יותר חזק, בכל גרף שמתנהג יפה לפי התכונות של התנהגות יפה שאמרנו קודם. והאייטם האחרון הוא אייטם שבו מדובר על בחירה של הצביעה ההתחלתית, לא באופן אלא באופן הסתברותי. כל מה שדיברנו עד עכשיו, הסתכלנו על בחירה שרירותית של הצביעה ההתחלתית, ובחרנו את המקרה הגרוע ביותר, מבחינת זה שיש יריב שהוא בוחר לנו את הצביעה ההתחלתית, ואנחנו צריכים להוכיח שלא משנה מה הוא בחר, מה שאנחנו טוענים מתקיים. אבל בספרות, בתורת ההסתברות, מקובל להסתכל על בחירה הסתברותית של הצביעה ההתחלתית. כלומר, אתם יכולים לחשוב, אפשר לחשוב על התפלגויות יותר כלליות, אבל הדבר הכי פשוט הוא לחשוב שכל קודקוד מטיל מטבע, ומטבע הוא אדום או ירוק, וזה באופן בלתי תלוי בין הקודקודים. את דינמיקת הרוב, והשאלה מה אנחנו מצפים באופן טיפוסי, כלומר לגבי התופעה הטיפוסית בתוך מרחב ההסתברות הזה. עכשיו, אם אתם זוכרים את הדוגמה להתנהגות רעה בגרף בעץ הבינארי האינסופי, אנחנו נתן כדי בחירה של צביעה התחלתית שהיא אחידה. אבל ברור שכאשר אנחנו, כאשר כל קודקוד באופן בלתי תלוי מטיל מטבע כדי לבחור את הצבע שלו, ההסתברות שתצא לנו צביעה אחידה בכל רמה היא אפס. לכן ההתנהגות הרעה שראינו שם היא התנהגות מאוד מאוד לא טיפוסית. ולכן נשארת עדיין השאלה מהי ההתנהגות הטיפוסית בגרף
כזה ובגרפים אחרים. השאלה הזאת נחקרה במספר מאמרים בתורת ההסתברות מהתקופה היחסית, תוצאות אחרות שציינתי הן תוצאות ישנות מהמאה הקודמת, אבל אנשי תורת ההסתברות התלבשו על המודל הזה באינטנסיביות במאה הנוכחית, ולמשל אני מציין פה תוצאה של בנימיני ושותפים שלו, איתי בנימיני ומכון ויצמן, שמראה כמעט בוודאות, זה מושג מתורת ההסתברות, זה אומר שבהסתברות ששווה לאחד, ביחס לבחירה ההסתברותית של הצביעה ההתחלתית, אם הגרף המקורי הוא, ופה אני כותב במרכאות כי ההגדרה של זה היא לא פשוטה ואני לא אכנס אליה, אבל זו הגדרה שאומרת באופן אינטואיטיבי שהגרף הזה, אני רק אגיד שההגדרה היא כזאת שהיא מספיק כללית על העץ הבינארי האינסופי, אז כמעט בוודאות מבחינת בחירת הצביעה ההתחלתית בגרף מספיק סימטרי, התכונה הזאת של local P2P שהסברתי קודם, של ההתנהגות המחזורית באופן מקומי, מתקיימת. כלומר, הדוגמה שראינו עם צביעות שהן אחידות בכל רמה, היא דוגמה שתורת ההסתברות מצליחה להיפטר ממנה, וההתנהגות במובן ההסתייגות הזאת של כמעט בוודאות, היא עדיין ההתנהגות הטובה, למרות שהגידול בגרף כזה הוא איננו שווה לאחד, אלא בדוגמה הזאת הוא שהגרף היה שתיים, והתוצאה הזאת בכלל לא מותנית בגידול. זה מה שרציתי לספר לכם. אם יש שאלות בשלב הזה, אני אשמח לענות. אם התשתי אתכם מספיק, אז אני אספר ש אני אמור כנראה, תצא הודעה מסודרת בהמשך, אבל אני אמור כנראה ביום רביעי הקרוב לתת עוד הרצאה במסגרת הזאת. ההרצאה הזאת תהיה על מודל מתמטי אחר שנקרא הניסויים היציבים. זה שם שלא נשמע בשמי הראשונה שם למודל מתמטי, אבל בהרצאה יובן למה הוא נקרא ככה. וזה נושא ש אני לימדתי אותו בקורס הבסיסי בקומבינטוריקה שנתתי לפני שנתיים,
אז למי שנכח בקורס ההוא, בפעם ההיא שנתתי את הקורס, כנראה שלא יהיו הרבה חידושים בהרצאה שאני אתן הפעם, אני אומר את זה מראש, אבל אני מניח שיש פה מספיק אנשים שלא היו שם, וזה יהיה הנושא שאני אדבר. עכשיו אני רואה שהדקן משה ברוך איתנו. שלום משה. שלום רון, תודה רבה על ההרצאה המעניינת. אני מראש על ידי משה לזה שבסוף ההרצאה כדאי לפתוח את הדיון גם לשאלות לא מתמטיות ושאלות שנוגעות למצב שבו אנחנו נמצאים כעת ומה שהפקולטה יכולה לעשות כדי להקל על כולנו במצב הזה, אז אני פותח את זה לדיון כזה. כן, האם יש מישהו שרוצה לספר משהו, להגיד משהו, לשאול? לא חייב להיות בנושא תורת הגרפים, למרות שגם זה אפשרי. נראה שעכשיו שאין תגובות. אוקיי, אז תודה שהייתם איתנו, ולהשתמע ושבזמנים יותר טובים גם להתראות. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.